ממי? ממי זה? איזה טלפון זה? שלום, מישהו שאוהב אתכם שלח לכם שיר במתנה. השיר נשלח מפי איתי. לקבלת השיר, ענה קישו אחת. תודה! חויבתם ב-35 שקלים. לנציג שירות, ענה קישו 3. שיחתכם חשובה לנו. אנא המתינו ותענו בהקדם. שיר במתנה שלום, דבר איתי. הלו? שלום. שלום. שלום, מדבר איתי, איך אפשר לעזור? קיבלתי איזשהו שיר משהו? כן, אדוני, קיבלת שיר במתנה, זה בעצם שירות חדש שלנו, שיר במתנה. מישהו בעצם שחשב עליך, שלח לך שיר. מי משלם על זה? אתה, אדוני, אתה בעצם תחויב ב-35 שקלים, אנחנו נדבר עם הספק טלפון שלך ונחייב אותך 35 שקלים מהתשלום החודשי הבא שלך. מה זה הדבר הזה? מאיפה זה מגיע? זה שירות חדש בעצם, מישהו שלח לך שיר ו... רגע, שנייה רגע, עצור רגע. אתה בן אדם אמיתי? מה זאת אומרת, אדוני? אני לחצת על 3 והגעת לנציג שירות בעצם. מה זה הדבר הזה? אבל לא הבנתי מי שולח לשיר או מה שיר. מה 35 שקלים עכשיו? מה זה שטויות האלה? כן, אדוני, זה פשוט השירות החדש שלנו, אתה נהנית מהשיר? לא, ממש לא, לא שמעתי כלום. כן, אדוני, בוא נסביר לך. ברגע שלחצת אחד במקרה, זאת אומרת, כדי לקבל את השיר, לחצת אחד? יכול להיות. מעולה, מעולה, אדוני. פשוט ברגע שלחצת אחד, אתה חתמת איתנו על חוזה, ואנחנו נחייב אותך ב-35 שקל מהתשלום הבא שלך. תקשיב חמוד, זה גזלה שאין כמותה. זה מה? סליחה? זה גזלה שאין כמותה. לא, אדוני, זה כבר... לא, תגיד לי מי מדבר, איזה חברה מדברת? שם החברה הוא שיר במתנה. שיר במתנה, אדוני. אתה אין לך מושג עם מי אתה התעסקת. תן לי את השם של החברה שלכם. שם החברה הוא שיר במתנה, אדוני. ושוב פעם אני אזכיר לך, ברגע שלחצת אחד, פשוט חויבת ב-35 שקל, תמורת השיר בעצם. איפה המשרדים שלכם יושבים? אנחנו יושבים כרגע בתל אביב, אבל אנחנו רוצים שירות, זה שירות של כל הארץ, זאת אומרת אנחנו עובדים בכל הארץ. מה הכתובת שלכם? הבנתי מה אתם עושים. אדוני, אני מציע לך, פשוט אנחנו מכוסים מהדבר הזה, זאת אומרת 35 שקל הלך, אז לפחות אולי נהנית מהשיר. תגיד לי, מה הכתובת שלכם? המכבים 6 בתל אביב, אדוני. כן, אני רואה פה שקיבלת את השיר פה. קיבלת את השיר, שנייה, אני אחזור להקלטה. עם מי אני מדבר? אתה מדבר עם איתי משיר במתנה. אתה שלחת לי שיר במתנה. לא אני שלחתי לך את השיר. יכול להיות ש... אל תגיד לי על מתי, אמרו איתי. שנייה, אתה רוצה שאני אחזיר את ההקלטה, אולי תזהה את הכל, אני יכול להחזיר אותך להקלטה. לא, ממש לא. לא, אני שלחתי לך את השיר, אדוני, אני יכול להבטיח לך את זה. לא זאת אומרת, אני לא מכיר אותך. אין לי שום חבר ושום מכר שקוראים לו איתי. אין לי אף אחד. אתה רוצה שאני אגיד לך את המספר טלפון שממנו נשלח השיר? כן, תגיד לי את המספר טלפון. 050 כן. 8547 844. השם הוא איתי קוצ'ינסקי. אני מבין שלפי השתיקה יש לך חבר כזה. לא, אבל אני לא כזה. טוב, אדוני, שוב פעם, כמו שאמרתי מקודם, זאת אומרת, הלך 35 שקל, אין 35 שקל, אין, לא, הלך 35 שקל, לפחות תהנה מהשיר, זאת אומרת, אין, הלך, אנחנו מכוסים בקטע הזה של התביעות, אנחנו מכוסים, תאמין לי, אני עושה את זה כבר הרבה זמן, אנשים ניסו לתבוע אותנו, הלך, לפחות תהנה מהשיר, זאת אומרת, יאללה, נו, 35 שקל, כפרה. לא, תגיד לי שאתה צוחק עליי. תן לי אותו רגע. שכחתי מותק.
שחר. שחר. תקשיב רגע, אנחנו עושים תוכנית ביוטיוב שקוראים לה שיר במתנה, אנחנו חושבים להתקשר לאנשים עובדים עליהם, אתה תראה את עצמך מחר שמה. תקשיב רגע. אבל אין לך חבר שקוראים לו איתי ימני. אתה שלחת את זה. אתה תראה את עצמך מחר ביוטיוב.